שלום לכולם וערב חג שמח של פסח הקרב עלינו ובא וערב שבת שלום. ובכן בליל הפסח, בליל התקדש חג, אחד הדברים הגדולים שיש לנו זה לשים הלב שהשם פסח על בתי מצרים ואותנו הוא הציל. וכל כך הרבה דברים קורים בחג הפסח, אבל הדבר הגדול במיוחד זהו חג האמונה. חג שבו המצה הוא מיכלא דאסוות, אומר הזוהר הקדוש. חג שבו מה שאנחנו גם אוכלים זה מאכל הרפואה. מדוע? כיוון שמצה יש לה כוח סגולי להישאר למעלה משנה כמעט טריה, ואילו לחם, שהוא עשוי מאותם רכיבים, רק אין לו את השעור שמחמיץ ומטפיח אותו, ימים מספר והוא מתאפש ומלא עובש. מדוע? כי המצה מסמלת את הענווה שבאדם, את כך שהוא רואה שיש בורא לעולם ואת עצמו הוא שם בצד ומתבונן במעשה הבריאה. ואילו הלחם מסמל את הטפיחה על השכם, את הטפיחה העצמית של האגו שלנו. אם אנחנו משכילים בליל התקדש חג להוציא מאיתנו את המצה ומריבה, מצה גם לשון כעסים, לא להכניס לא לביתנו הפיזי ולא לביתנו הרגשי הרוחני והנפשי, שום מצה ומריבה, שום כעסים, ולהתבונן 7 ימים, כמו שאומר גאון בווילנה, באימון הגדול של אמונה בבורא עולם. אז ישיר משה ובני את השירה הזאת לשם, אחרי שוירא משה, ויראו ישראל את העם, את השם, והאמינו בהשם משה עבדו, שהם הגיעו לאמונה מתוך הראייה החושית. ובכן בכל אחד מאיתנו, זה שאתה היום יהודי ויהודייה מתהלכים בעולם, כאשר 70 אומות העולם, 70 זאבים ניסו לטרוף אותנו, וגם היום את הכבשה המיוחדת הזו שוכנת בתוך מדינת ישראל ובכל מקום בעולם, זה נס גלוי. אז אם אתה חוכך בדעתך אם יש נס גלוי, הוא מסתפק. תסתכל במראה, אתה נס גלוי של הרבה דורות של פוגרומים, והנה אתה כאן שרדת. כולכם פסח כשר ושמח לכל בית ישראל.